מרגיש שמצאתי את אמא שלי, רק בשביל לאבד אותה שוב. טוב, זה כואב בטירוף עכשיו, אני בטוח. זאת ההחלטה הכי קשה שהיית צריך לקבל בחיים. כן, אבל אין דרך אחרת. המחיר שתצטרך לשלם בשביל להציל אותה הוא פשוט... אני יודע. הבקשה האחרונה של אמא שלי הייתה שאני לא אפעיל את היהלום. היא לא הייתה רוצה להתעורר למציאות שבה אני... יונתן. אני לא נכנס לעיר העבודה יותר. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור? מה שעשיתם עד עכשיו. תישארו חברים שלי. אני אהיה בסדר. הראש, אתה תהיה בסדר, ג'וני, אנחנו פה איתך. תגידו, אכפת לכם להשאיר אותנו רגע לבד? נכון. בסדר? פשוט הרגע הבנתי שאני לא אראה את אח שלי יותר. אני מצטער, גאיה. באמת, אני עשיתי כל מה שאני יכול בשביל להחזיר לך אותו. אבל אני פשוט לא מסוגל להעיר את אמא שלי לרגע הזה שהיא כל כך פחדה ממנו. אני מבינה אותך. ואני יודעת שגם אתה תבין אותי. מה את עושה? הולכת להיפרד מאח שלי. מה פתאום? גאיה, מה תשתגעת? אני חייבת לראות אותו עוד פעם אחת. גאיה, זרדה רק יושבת ומחכה שאנחנו ניכנס לעיר. השומרים שלה מוכנים, הם יתפסו אותך בשנייה שתיכנסי. אמרת שנשארה לכם עוד פצצת עשן אחת, אני פשוט אזרוק אותה פנימה. לא, מה פתאום? אני לא מוכן לאבד אותך ככה. גאיה, אם וולקן היה יכול, הוא היה מבקש ממך בדיוק את מה שאמא שלי ביקשה ממני. להמשיך בחיים שלנו. ועם כמה שזה קשה, בואי ננסה להמשיך קדימה. בסדר, גאיה? בואי נתחיל בחיים החדשים שלנו. חכה לאדוארד. הנה. ואתם. לי רזור. ואני לתומי חשבתי שאפשר לסמוך עליך. על הרמאי הזה? את לא רואה שהוא עובד על כולם. זה סתם טריקים זולים של קוסם ביום הולדת. בגלל זה אני תמיד מעדיף ליצן. אתה יודע את העתיד כמו שאני יודע את האלף בית בעל פה. ציור יפה. חבל שהוא ככה נהרס. נהרס? הציור הזה שלם לגמרי. אני מבין שאתה מקנא, אבל זה שאתה לא נראה כמוני. נביא אמיתי יש לנו כאן. רק חבל שזאת הייתה הנבואה האחרונה שלך. פה את טועה. למה? כי בקרוב עוד מעלתה. את תאבדי את הממלכה שלך, ואני אתעורר יחד עם כל הפסלים. זאת הנבואה האחרונה שלי. פה אתה טועה. השומרים שלי אומרים לי שיונתן היה אתמול בהיכל. אתה מבין מה זה אומר? הוא יודע שברגע שהוא יציל את העיר, הוא יוקפא. ואתה חושב שהוא מספיק אמיץ כדי להקריב את החיים שלו? מי אמר שהוא יצטרך להקריב משהו? מגן גליסיה. מעניין. רק שיונתן לא יודע עליו כלום. אז איך הוא ידע לחפש אותו? מי יספר לו עליו? אתה, שבעוד כמה שניות הופך להיות פסל? לא. אז מי? סיפרת לדני. אתה חושב שתצליח לברוח ולהזהיר את יונתן? את לא יודעת מה זאת אהבת אמת, עוד מעלתה. מה אפשר לעשות בשבילה? אהבת אמת זאת הסיבה שבגללה דני תישאר עם אדי שלי. היא יודעת שאין לה ברירה. שאם היא תנסה לברוח, היא תאלץ אותי לקיים את ההבטחה שלי ולפגוע במי שהיא באמת אוהבת, ביונתן.
אין שום דבר שאת יכולה לעשות כדי למנוע את זה. יונתן יגלה על מגן גליסיה. יכול להיות. אבל אתה לא תהיה כאן בשביל לראות את זה. ימייך ספורים זרדה, כמו ימיהם של כל העריצים. בסוף העם תמיד מתמרד, בסוף מגיע גיבור, בסוף כל הפסלים יקומו. דני יודעת על מגן גליסיה. אסור לנו לקחת את הסיכון עוד מעלתה. היא עלולה לספר עליו למיועד. תביא אותה אליי. אני אדאג שהיא לא תוכל לדבר יותר. קדימה, סמרס. מנסה להתחמק ולהגיד לי שלום? כי עוד 20 דקות האוטובוס שלך יוצא, ואם חשבת... את זוכרת שסיפרת לי שאוגו הולך לעשות את המבחן במקום דורי? כן. אז את יודעת בדיוק איך הם התכוונו לעשות את זה? לא, למה? כי אני יודעת. הם תכננו לצלם את המבחן עם המצלמה הזו שאמורה להיות מחוברת למנורה מהתקרה. איזה תחמנים. כן, הם כנראה לא היחידים. את רואה את הקלטת הזו? זו הקלטת שהייתה בתוך המצלמה. היא ריקה. אוקיי, הגיוני. וזו קלטת שמישהו החביא בתוך הגביע. בקלטת הזאת המבחן כבר מצולם. מוזר. אם הם מתכוונים לצלם ביום המבחן, ויש קלטת ריקה בתוך המצלמה, אז למה שתהיה עוד קלטת עם צילום של הבחינה? בדיוק. אולי הם פשוט עשו חזרות. או שהם התאמנו על דף של בחינה אחרת. אולי. ואולי מה? לא יודעת, אבל משהו פה לא מריח לי טוב. בטוח יש לזה הסבר. כן. רונה, אני מכירה את המבט הזה. אני חייבת לבדוק את זה. איך לבדוק? את לא אמורה למצוא? אני אסע, אבל אחרי שאני אבין מה קורה. אני לא יכולה לברוח, יש הרי שמירה כל הזמן. כשהשמש תגיע בדיוק לאמצע השמיים, השומר יאבד איתך קשר עין. אמצע השמיים? זה אומר בשעה 12? 12 בדיוק? את חייבת לזכור, דני, על כל דלת שנסגרת יש חלון שנפתח. שומר, אני שמח לבשר לך שהציור שלי תוקן. קח אותו להיכל גליסיה מיד ותלה אותו בכניסה. עוד מעלתו, המלכה ציוותה לא לעזוב את העמדה. המלכה ציוותה? ומה אני? אני המלך פה וגם אני יכול לצוות. אתה מבין אותי? כן, עוד מעלתו. אז תקשיב לי טוב. אני מצווה עליך עכשיו לעשות בדיוק מה שהמלכה אמרה לך לעשות, ולקח את הציור הזה להיכל רק בסוף המשמרת שלך. ברור? בואי, כן, עוד מעלתו. החוצה. הם יהיו בסדר, נכון? מתישהו. רק מקווה שהמתישהו הזה יגיע מהר. מסכנים. אתה קולט מה זה לראות מישהו שאתה אוהב כפרו ככה? זה נורא. לגמרי. תגידי, את לא מרגישה כאילו איזה ענן אפור נתקע מעל המחנה? אתה?
כבר שבועיים לא יורד לך חיוך מהפרצוף, חשבתי שהכל בסדר אצלך. גם אני חשבתי. ומה קרה? נטלי קרתה. מסתובב פה כמו איזו ילדה מאוהבת והיא משקרת לי בפרצוף. מה? מה היא שיקרה לך? זה משנה. אני הייתי החבר שלה, הבן אדם הכי קרוב אליה. את היית משקרת למישהו שאוהב אותך. אתה יודע, ליאם, החיים זה לא שחור או לבן, לפעמים צריך. צריך מה? לקחת את האמון שלי ולדרוך עליו? בחייאת? ברור שזה לא בסדר, כן? אני רק אומרת פשוט, לפעמים אין ברירה. תמיד יש ברירה, מה זאת אומרת? ותסלחי לי, אבל מי שמשקר ככה לבן זוג שלו הוא חתיכת אפס, זה הכל. כן, בבקשה. מי הזמין מיץ תפוזים סחוט? לא צריך לריב, יש מספיק לכולם. טוב, אתם רוצים להכריז על יום אבל לאומי וזהו? גיא שם חצי בוכה, יונתן אפילו לא הרים אליי את הראש ואתם בכלל מתעלמים ממני. מה נהיה עם כולם? סתם, היום הזה התחיל רע. עוד 10 דקות כולם בחדר אוכל. יש? יאללה! נו, זה שהיום הזה התחיל רע זה ממש לא אומר שהוא צריך להימשך כאן. מה אתה זומם? נייקי אנושי? כן? לא שיחקתי במשחק הזה מאז שהייתי בגן חובה. שנה אחרי זה הקפיצו אותי לכיתה ג'. סיפרתי לכם? כן, טוב. לפעמים המשחקים האלה מגיל 5 זה הדבר הכי כיף בעולם. ולא נראה לי שיזיק לכם לצחוק קצת. אתם איתי? כן. יופי. אז הסבר קצר למי שלא זוכר את החוקים. אני הנחש. לא להתלהב, זה רק משחק. אני רודף אחריכם, עכשיו כולם אומרים לברוח ממני ועדיף לכם. צץ לי איזה עניין קטן, אני אעשה אחרי שאני אסיים אותו. בהצלחה עם זה. כל מי שאני תופס מצטרף אליי והופך להיות ראש הנחש. ככל שאנחנו תופסים יותר אנשים, אז הנחש נהיה ארוך יותר, מה שמקשה עליו לתפוס את כל מי שבורח. האחרון שנשאר, מנצח. הבנתם יופי? לא הבנתם? תשאלו חבר, כי המשחק מתחיל עכשיו. כבר תפסתי אותך. לא, ברור, אני יודע, מה יש לך? זה היה פעולת הסחה. בנות, אתם הספקתם לברוח, כן? כן! יאללה. לא. ימינה! יאללה, תוביל. טוב, אתמול אני פה תמינה. סגור. אני מה זה שמחה שהחלטת לרדת מהנקמה שלך לדורי? כן, גם אני איזה ממש הקלה. אהבת פה את הקלטת? לא, אבל אני בכל מקרה לא מתכוונת להשתמש בה. היא עדיין במועדון, את לא נורמלית. מה יום בכלל נמצא אותה ביום של הבחינה? צודקת. אני אעיף אותה משם היום. ומה אתה? דני ברחה מהארמון. לא יכול להיות. יש שומר בדלת שלה 24 שעות ביממה. היא לא עשתה את זה לבד. אדוארד? גם הוא נעלם. תכפיל את השמירה על השער. הבן שלי והחוצפנית הזאת לא עוזבים את העיר, הבנת? רוץ! מה אתה יודע? בצי!
יאללה, תני בראש. יאללה! הנה יולי! נו חבר'ה, אי אפשר ככה, אם לא נהיים טובים אנחנו לא נתפוס אף אחד. תגיד, המבחן שהוגו אמור לעשות, צילמתם אותו כבר? לא, איזה? זה קורה רק בעוד שבוע. אז נראה לי שיש לי משהו שכדאי שתראה. כל ימין ותקפוץ, קפוץ, סבבה? מוכנים? יאללה, בספירה שלי. אוקיי. המכנסיים! סורי! אחלה! נראה לי שאני אשאר פה בשעות הקרובות. כמה שיפה לך עם בוסק, נראה לי שאני אקפוץ להביא לך מכנס ולא להסתכל, אה? איזה ג'נטל. חמוד. הלו, זה החבר שלי, כן? 5 דקות הפסקה. הבשת אותי. נו, חיברת את המצלמה? לא, עשיתי מרוץ שקים עד עכשיו. מישהו פה פיתח חוש הומור. מה אתה הולך לשחק עם הילדים האלה? אמרתי לך, אני צריך שתשמרי על הדלת. אתה לא מבין שאני לא יכולה להיעלם מפעילויות של המחנה עכשיו? אתה רוצה שליאם עוד פעם יתחיל לחשוד? טוב, תראה לי מה עשית. התקנתי את המצלמה החדשה שנתת לי. נו. עכשיו זה משדר גם למחשב פה וגם למחשב שלנו. נו, ורואים משהו? ועכשיו, כל פעם שהטמבל הזה יבוא לדבר עם אח שלו, אנחנו נדע. מעולה, טוב, תכתוב רגע משהו שנראה שהכל עובד כמו שצריך. לכתוב? כן, מוח, לכתוב, מכיר? בטח מכיר. בבקשה. מה חשבת, אני לא יודע לכתוב? גדול. עכשיו אנחנו יכולים לראות כל מה שליאם ומרון כותבים אחד לשני. וככה נפצח את הקוד. טוב, תשאיר לך את רביעי פנוי, למה אני אתה והעלת בייסבול שלך הולכים לדייט עם מרון. תמיד יש כל כך הרבה שומרים ליד השער. גילו שברחנו. חייבים להסתתר, דני, אי אפשר לצאת ככה מהר. צריך לחכות להזדמנות אחרת. הדרך בה תצאי מהעיר היא הדרך בה רואים אותך. אפשר. איך? פשוט קמים והולכים. מה? זה טירוף, דני. סמוך עליי, סומך עליי? ברור. די, תפסיק לעשות לעצמך חיים קשים. איך היא יכולה לעשות לי דבר כזה? ועוד בשביל מה? כולה במקום בשרון. טוב, אפשר להגיד שהיא לא הצליחה. ברור שהיא הצליחה. את קלטת כמה השקיעה בזה? בוא'נה, הבחורה הגיעה למחנה, התקרבה אליי, גרמה לי להתאהב בה, הפרידה ביני לבין שרון, הפילה את התיק הזה על רועי.
אני אגיד לך, צריך להיות... שקרנית גדולה. מה? נטלי לא באה לפה כדי לנקום בשרון. ברור שכן, היא ידעתה בזה. כן, אז למה נהייתה חברה שלך? למה? כי מה יותר אכזרי מלקחת למישהי את חבר שלה? שום דבר. אם המישהי הזאת עדיין בעניין שלו. תסבירי עוד טיפה, את יודעת שאני הייתי לפעמים. אוקיי, תחשוב על זה רגע. העניין בינך לבין נטלי התחיל אחרי ששרון כבר חזרה לרועי. אחרי שהיא טסה איתו למקסיקו. נכון. אני ונטלי התחלנו להיות יחד אחרי ששרון הייתה בצד השני של כדור הארץ. היא לא יכלה לדעת מזה בכלל. בדיוק. אז היא לא הגיעה לכאן כדי לנקום בשרון? לא. נטלי משקרת. הסיבה שהיא התקרבה אליך היא בטוח לא שרון. אז מה היא רוצה? זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לגלות. הנה! תמשיך ללכת, אל תפחד. הנסיך אדוארד, קיבלנו הוראות להחזיר אתכם מיד לארמון. בואו איתנו שניכם. כדי לנשום את אוויר החופש, כסו את אפכם כשתגיעו לשער. שים את החולצה לפנים. מה? שים. עכשיו הם זיהו אותנו כבר, דני. שים, נו. מחפשת את זה?